אמר שקורא לכל העולם החופשי, כולל גם לציבור שוחרי החופש בישראל, להחרים את האולימפיאדה שעומד להתקיים בבייג'ין, בסין. באמת עשיתי את זה לאחר שהתלבטתי במשך תקופה ארוכה. מתברר שלכל העולם החופשי זורמות ידיעות מסין על הדברים הנוראים שקורים שם, שבעצם הסינים נוהגים כמעשה כפול. ביד אחת שלהם בונה מגרשי ספורט לקראת האולימפיאדה בבייג'ין, והיד השנייה שלהם קולטת את מתנגדי המשטר וקוצרת את עבריהם לצורכי השתלה, לצורכי תעשייה של השתלות. מתברר שבגלל שסין היא מעצמה כלכלית, ויש מין חרדה או חשש שהיא עומדת להיות מעצמה כלכלית עולמית שתגבר בכלכלה שלה על המערב, יש חשש מלהעיר לה או בכלל להגיע לסוג של עימות עם הסינים על מה שהם עושים. וכך יוצא שבעצם נוצר קשר שתיקה עולמי סביב המעשים הנוראים שמתרחשים במרתפים האפלים בסין, כשהסינים מרשים לעצמם בתקופה שכבר אנחנו חיים בעולם מודרני וחופשי לכלוא את מתנגדי המשטר שלהם, מאנשי הפאלון גונג, הפאלון דאפה, שבעצם זה אנשים שאמונים על שיטה של חמלה, סובלנות, אמת, והם בעצם עושים, לוקחים את הדין לעצמם, הם גם קולעים את מתנגדי המשטר שלהם, וגם משתמשים באיברים שלהם לאחר שהם מחסלים אותם לצורכי השתלה. וסין הופכת להיות בעצם מעצמת השתלה העולמית, שמי שרוצה מגיע לסין. זה מאוד גם חשוד שמי שמגיע להשתלה בסין לא מחכה בכלל, זמן השהות הוא מאוד קטן, זה מעורר חשד. ועל פי הדוח של דיוויד מטס ודיוויד קילגר, שני האנשים שכתבו את הדוח הקנדי, מתברר שבכל פעם שמתקיימת השתלה נלקח אחד מאנשי הפאלון גונג לאחד מבתי החולים, שם קוצרים את האיברים שנועדים להשתלה מאותו אדם, ולאחר מכן את שרידי הגופה שלו משמידים כדי שלא יישארו שום ראיות, שום שרידים למעשה האכזר שבוצע באותו אדם שהוא בעצם גם מתנגד המשטר. ולכן החלטתי כאדם שהוא איש רוח, אני משורר, אני איש רוח, אני יושב ראש אגודת הסופרים העבריים בישראל, שאני חייב לשאת את קולם של אנשי הרוח, של אנשי המצפון, שלא ייתכן שישראל, כמדינה שממשיכה את זכר השואה, שהיא בעצם עברה את החוויה הקשה הזאת, ששליש מהעם היהודי הושמד בתקופת מלחמת העולם השנייה בגרמניה, בפולין, באירופה, במחנות השמדה, שאנחנו היום גם כשוב נצטרף לקשר השתיקה הזה ולא נאמר דבר. כי זה בדיוק מה שעשה העולם במלחמת העולם השנייה. על זה נכתב הספר של ארתור מורס והעולם שתק. כי בימי מלחמת העולם השנייה זרמו גם כן ידיעות על מה שעושים הנאצים במשרפות, בתאי הגזים, וגם אז אמרו כולם, לא ייתכן, זה נראה מצמרר מדי, זה נראה אכזרי מדי, לא ייתכן שדבר כזה הוא אמיתי. ואחד הניצולים אמר בסרט של חיים גורי, המכה 81, הוא אומר שם שהנאצים ילקו אותו 80 מלכות לפני שהוא הצליח להיחלץ ולברוח משם, וכשהוא בא לכאן והוא סיפר ולא האמינו לו, הוא אמר, זו הייתה המכה 81. וזה מה שקורה היום. מגיעות ידיעות, יש כבר עדויות, יש ראיות. במקום לקום ולהשמיע כל זעקה של כל העולם החופשי כדי למנוע את המעשים האלה, שוב אומרים, לא ייתכן, זה נראה נורא מדי, זה לא נשמע אמיתי, שיקצרו איברים של אנשים חיים, אבל זה מה שנעשה. וצריך שכל העולם החופשי ישמיע כל זעקה כדי לעצור את המעשה הזה, והמעשה הוא כרגע אפשרי, לעצור את האולימפיאדה, להחרים את האולימפיאדה בבייג'ין, כי האולימפיאדה הזאת היא כלי של המשטר כדי להדיר את מפעלה ולהדיר את שמו, וצריך לעצור את זה. אוקיי, יש אנשים... אני, באמת, לאחר פרסום המאמר, קיבלתי תגובות מאנשים שגם אמרו לי, מה זה ענייננו כאן כיהודים, כישראלים, מה ענייננו במעצמה רחוקה, במזרח הרחוק, שהיא עושה מה שהיא עושה, אבל היא כרגע עושה אולימפיאדה, למה להפריע לאולימפיאדה ולמה להפריע לספורטאים שלנו להגיע לשם? ואתם צריכים לזכור שאם אתה שותק כשעושים את זה לאחרים, יום אחד גם יעשו את זה לך. תמיד צריך להיזהר, כי גם בימי השואה, בימי ההשמדה שפקדת היהודים במלחמת העולם השנייה, כשהגרמנים יזמו את ההשמדה, גם אז, במדינות המערב, אנשים אמרו, מה זה נוגע לנו? כשהאונייה סנט לואיס לקחה יהודים ניצולים ממחנות ההשמדה ועברה בעולם כדי שמישהו יקלוט את הניצולים, כל מדינה אמרה, למה שאני אעשה את זה? למה לי בכלל להגיע לעימות? הבעיה שתמיד עריץ שרואה
שמעשה החזרי שלו עובר בשתיקה, הוא מפרש את השתיקה שלו לעולם החופשי כהסכמה למעשים שלו. כלומר, זה נותן לו סוג של הכשר למה שהוא עושה. כמו שהיטלר ראה את השתיקה של העולם החופשי בימיו, וגם את השתיקה של האפיפיור, כהסכמה בשתיקה למעשים שלו, שבעצם לאף אחד זה לא אכפת מה אני עושה, זה מה שגם הסינים חושבים עכשיו. הם רואים שהם עושים כיף לעולם, הם עושים אולימפיאדה, וכולם למען הכיף שלהם שותקים גם כן, למען ההנאה שלהם, מוכנים להעלים עין, ליצור מסך של שתיקה סביב מה שקורה בסין. לנו כיהודים, שבעצם חווינו את הגורל של גלות, של רדיפות, של סבל במשך דורות, לנו אסור לתת יד לקשר השתיקה הזה, אנחנו צריכים להשמיע את הקול של המצפון, לזעזע את אמות הספין של העולם החופשי, כדי שיחקרו את זה, ושישימו סוף להרג של אנשים חפים מפשע בסין. האם אתה מתכוון לעשות צעדים? הוא שלב ראשון במאבק הזה. אנחנו נוציא גם גילוי דעת לשר התרבות והספורט גאלב מג'אדלה, שהוא בעצם בידיו הסמכות כרגע למנוע שיגור משלחת של ספורטאים ישראלים לסין. אני עומד גם להשתתף בעצרת שתהיה בפברואר, כשלפיד לזכויות האדם הבינלאומי יגיע לישראל, לאחר שהוא עבר מסע מהאקרופוליס באתונה דרך יבשות וארצות, הוא יגיע לישראל. אני אקח חלק בעצרת, ואני חושב לעשות באמת פעולה בקרב חבריי הסופרים והמשוררים, שאנחנו נשמיע את קולם של אנשי הרוח, כדי שישראל תגיע להחלטה, כדי שיתקיים דיון בממשלה, בדוח של קילגר ומטס, בדוח הקנדי, וישראל תפנה לאום, תפנה לצלב האדום, שתתבצע ועדת חקירה, שתיכנס לסין ותחקור את הדברים בזמן אמת, לא במחנות מבוימים שבונים עבורם לצורכי בדיקה, שכאשר מגיעים הבודקים, יוצרים מחנה שאותו בודקים, אלא שהם יוכלו, יהיו רשאים להיכנס לבתי החולים, לכל המחנות, ולהגיע למסקנות האמיתיות כדי להפסיק את ההרג הזה של אנשים חפים מפשע.